ברוכים הבאים לדנקאט, בית הספר הראשון בישראל לעיצוב שיער באינטרנט. היום אנחנו ממשיכים להציץ לכיוון עולם התסרוקות. היום אנחנו נלמד איך אפשר להפוך את המסובך ואת המורכב לפשוט ביותר. היום אנחנו מגיעים איך אפשר ליהנות באותו ערב משתי לוקים שונים בשיער. בשלב הראשון, מה שאנחנו נעשה, אנחנו נצרד את כל השיער דנקאט, בית הספר שהולך איתכם יד ביד, בקצב שלכם ובזמן שלכם.